שלום, אתם מצטרפים אלינו לעוד סקירה ופתיחת קופסה של קומבינטור, והפעם הסמסונג גלקסי טאב 8.9 LTE, מה נקרא 4G, של AT&T. בואו נראה עכשיו את המכשיר. יש לנו כאן לפניכם את המכשיר 8.9, עיצוב מאוד נחמד. אוקיי, זה המכשיר. פותחים אותו ומגלים את החוברת הוראות, חוברת הפעלה, שנאי אמריקאי, אוקיי, עם חיבור USB, ובטח פה נמצא את כל האוזניות של האוזניות, אוקיי, פה זה הקבל סיכרון והטענה. זאת הייתה פתיחת קופסה של הסמסונג גלקסי טאב 8.9 של AT&T, ונעבור למכשיר. כמו שאמרנו, מכשיר סמסונג גלקסי טאב 8.9. נדליק לו כבר את המסך. ועכשיו נעבור קצת על היציאות שלו וקצת על העיצוב. אז המסך שלפניכם 8.9 מבחינת המידות שלו. אם נחזיק אותו ככה זה יהיה לאורך, או אם תרצו ככה זה יהיה לרוחב. אבל האורך שלו הוא 230.9 מילימטר. הרוחב שלו הוא 157.8 מילימטר, ועוביו של הסמסונג גלקסי טאב ה-LTE 8.9 הוא 8.6 מילימטר. אוקיי, מכשיר מאוד דק ונחמד. כמו שאמרנו קודם, מסך 8.9 מן הסתם, מסך TFT, PLS TFT, 16 מיליון צבעים, מבחינת רזולוציה הוא 800 פיקסלים ברוחב שלו על 1280, מבחינת יציאות, בחלק הקדמי שלנו, כאן. תוכלו לראות את כפתור הנעילה והכיבוי, הרוקר, הפלוס מינוס לווליום, שקע 3.5 מילימטר לאוזניות, מבטל לרעש הרקע, כאן זה כבר מהחלק האחורי, אבל אם כבר נגענו פה, זה מצלמת 3.15 מגה פיקסל, שתצלם לכם בווידאו ב-720p, אם תרצו, כמובן, ומבחינת הרזולוציה של המצלמה זה 2048 על 1536 פיקסלים, פלאש לד. בואו נמשיך הלאה פה. כאן יש לנו את הכניסה של הסים, שחשוב לציין אולי שאורנג' הבטיחה שעד סוף 2012 גם הרשת שלנו ונוכל לעלות בישראל מרשת ה-LTE, רשת הדור הרביעי, 4G. אז זה מה שיש לנו בפאה העליונה. תוכלו לראות שבפאה השמאלית, אם תחזיקו את המסך כלפיכם, פאה שמאלית ריקה. בחלקו התחתון יש לנו את השקע של הכניסה, טעינה וסיכון של המכשיר, וצמד רמקולים, זוג רמקולים, סטרופונים, שאחרי זה גם תוכלו לראות שכביכול יכולים לנגן 5.1, למרות שהם רק 2. בפאה הימנית שוב אין כלום, ובחלקו האחורי של המכשיר תוכלו לראות לוגו, את ה-AT&T ואת המצלמה שכבר סקרנו ונגענו בה. כמובן שמה שיש לנו פה בגרסה שלנו במכשיר הזה זה 16 ג'יגה, זיכרון פנימי, 1 רם, וכמובן שדבר מאוד ייחודי למכשיר הזה, הוא מאבד דואל קור 1.5 ג'יגה הרץ, ואם כבר אנחנו הדלקנו את המכשיר, אז בואו וניכנס לתוך המכשיר שלנו, מכשיר שמצויד עם TouchWiz UX, וכמובן שזה בנוי על תשתית האנדרואיד 3.2, האניקאמב. זהו, בואו ניכנס ונראה בעצם את המכשיר שיש לפנינו, ונוכל להדגים לכם אותו ולהביא לכם את מלוא האפשרויות. אז דבר ראשון כמובן זה הג'ימל. הדבר הבדיקה הראשונה שאנחנו בודקים פה היא בדיקת, כמו שאתם יכולים לראות, מבחינת אישור, בדיקת אישור לימין מספרים 1, 2, 3. תוכלו לראות שבפריוויו תוכלו לראות את זה בצורה ישרה, ובפנים כמובן בצורה נהדרת, תמיכה מלאה בעברית. אוקיי, זה היה הג'ימל, דבר שהוא מאוד חשוב. קלנדר, גם זה מפאת גודלו, שהוא דבר אידיאלי, תוכלו בעצם לראות חלוקה מאוד נוחה של חודש ויום. אוקיי, דבר מאוד נוח לעבודה, על ידי לחיצה ארוכה כמובן תוכלו לפתוח אירוע חדש במכשיר שלכם, או על ידי הפלוס, וכמובן לחפש זה ולרוץ פה, אם אתם תרצו בתצורה אחרת, לרוץ על כל, על כל החודשים של, על כל החודש, מבחינת הימים, ולרוץ פה.
זה היה הקלנדר. אנחנו עכשיו ניגע במצלמה. כמו שאמרנו קודם, מצלמה אחורית של 3.15 מגה פיקסל, מצלמת וידאו, שאם אנחנו נעביר את זה לפה, נוכל לצלם ב-720p, אוקיי? כמובן לחיצה, מתחילה לצלם, לחיצה, מפסיקה, ונעביר את זה שוב לסטילס שלנו, ותוכלו לראות בעצם את האפשרויות כאן, כמובן פלאש, כמו שאמרנו, לד פלאש יחיד, פה מעבר בין מצלמה קדמית לאחורית, מצלמה קדמית שנמצאת כאן, היא של 2 מגה פיקסל, אוקיי? כמובן של טיימר, כן, לא לצילום, אקספוז חשיפה של התמונה, לראות מאוד קל, מאוד פשוט לעבודה, מבחינת אפשרויות צילום, אוקיי, גם זה תוכלו להגדיר פה, עם GPS טאג, גם זה לתמונות שלכם, וגישה לצילומים קודמים, אם תרצו, וידאו, שכל הדברים האלה כמובן גם יופיעו בסקירה הכתובה, זה בינתיים, עוד רגע אנחנו ניגע כבר בגלריה, ואז נוכל לזכור קצת יותר לעומק את העניין הזה. עד אז אנחנו ניגע כמובן באינטרנט, שזה אחד הדברים אולי הכי חשובים שיש לנו בזה, בטאבלט. קומבינטור, כניסה, ניתן לראות את הטעינה המהירה שלו, עם פלאש כמובן. כן, אנחנו ניכנס עכשיו לתוך סקירה על הסמסונג גלקסי נקסוס. אם אנחנו כבר פה אז נוכל, לא נקדים, אבל נמשיך ונאמר ש-8.9, הגרסה הזאת, ה-LTE, מתבססת לאותו מכשיר שסקרנו קודם לכן. באתר נמצא סקירה מוקדמת של הגרסה הזאת שהיא תומכת רק בווי-פיי. שלה יש רק, לדוגמה, מעבד, רק 1 ג'יגה. אוקיי, תוכלו לראות על ידי לחיצה כפולה וההטייה של המכשיר. תוכלו לבצע זום אין זום אאוט, זאת בנוסף לדברים הרגילים של תפיחה כפולה ופינץ' טו זום. אוקיי, כמובן שכבר ניתן לראות את כל הסקירה. אוקיי, אני מדפדף, אם תרצו לראות את התצוגה לאורך, כל התמונות כמובן כבר עלו, זאת הודות למעבד 1.5 ג'יגה. אוקיי, זה היה אקספלורר, הדפדפן שלנו. כמובן שכל לחיצה על המקשים מביאה לרטט מצד המכשיר, דבר שהוא מאוד נחמד מבחינת העבודה שלנו איתו. מבחינת מסכי הבית, יש לנו סך הכל 5 מסכים, מאוד נוחים לדפדוף, כמו שאתם יכולים לראות פה באפליקציות. אם נרצה עכשיו ללחוץ לדוגמה ולהוסיף איזה אפליקציה לחיצה ארוכה על האייקון, ותוכלו לגרור אותו לתוך אחד מחמשת העמודים שיש לכם לפניכם. אוקיי, זאת גם אפשרות. עוד דבר שמבחינת העריכה שאולי נחמד להראות, הוא עניין של ברגע שאנחנו לחצנו לדוגמה על, אני יודע, על זה, לחיצה ארוכה, אנחנו עכשיו יכולים להטות את המכשיר, וככה לזרוק אותו באיזה מקום מסוים, או אפשר לערוך את הגודל שלו. אוקיי, אפשר לראות כמה הוא יציג, אפשר לראות את הכל או חצי, אז גם זאת אפשרות, דבר מאוד נחמד מבחינת העריכה והקוסטומיזיישן של המכשיר עצמו על פי הצרכים שלכם. עוד אנחנו ניכנס לאפליקציות ונמשיך לראות ולזכור עוד דברים נחמדים. כמובן שיש לנו צמד רמקולים, ואנחנו נבדוק אותם עכשיו עם אחד מהשירים, אני יודע. בוא נראה מה יש פה. בוא פר לי, אוקיי. אוקיי, ניתן לראות שניתן לדפדף גם פה בין האותיות ובין האומנים שלנו. זה הווליום, הווליום עד הסוף. ניתן כמובן לבחור את הדברים על פי אלבומים, אנחנו ננמיך קצת. הרמקולים מאוד איכותיים, ניתן לשמוע אותם בצורה מאוד מאוד טובה, או על פי אומנים, כמובן ניתן לבחור פה ולבדוק. תוכלו להיכנס
זה עצמו. אוקיי, ולראות את כל המכשיר, את כל הממשק עצמו. אוקיי, ניתן לדלג. ואפשרויות די סטנדרטיות, אם אתם רוצים לראות שוב את זה בזה. בפול בורד, מה נקרא. אז גם זאת אפשרות. נעשה סטופ. פאוז. אוקיי, מה שראינו עכשיו זה היה מיוזיק פלייר שבא ביחד עם הטאצ'וויז. משהו שעוד כדאי להראות הוא בעצם מה שמגיע עם האנדרואיד של גוגל, אוקיי? אותו חיית ממשק אחר. כאן סתם ל-Infected Mushrooms. מריץ, נגביע. אוקיי? אין פה מבחינת שינויים יותר מדי. גם פה תוכלו לראות את כל הרשימה. להוסיף... להוסיף עוד רשימה, להנמיך את זה, להוסיף עוד את השיר הזה לרשימת ההשמעה שלכם. יש לכם פה את על פי אומנים או על פי מה שתרצו לעשות את הממשק הזה. שוב, אין פה איזה חידוש מיוחד, אבל גם זה היה חשוב שנציג לכם. עכשיו, אם אנחנו כבר כאן, אנחנו נרצה להציג לכם, או להתחיל להציג את עניין הגלריה. אני אכנס לאפס. איפה הגלריה שלנו? הנה הגלריה. אוקיי, הגלריה מבחינת סרטים, נציג סרטים ב-1080p. נגביע כדי שתוכלו לשמוע את את האיכות. נרץ לכם את הסרטים. איכות באמת באמת יפה. אין ספק שגם, כביכול גם שהוא מסך TFT, הוא מציג תמונה ממש מרהיבה, 1080p. ללא עיכובים, ללא בעיות, בלי דיליי, פשוט תענוג. גם איכות הסאונד ממש טובה. תמלא כל רכבת או חלל חדר שתרצו להשמיע בו את המוזיקה או את הסרט שתרצו לראות. זה מבחינת הסרטים. מבחינת תמונות, אנחנו כמובן נציג את התמונות שבאות דיפולט, כי הן הרבה יותר איכותיות. גם פה לחיצה כפולה או צפיחה כפולה על ה... על המכשיר וההטייה של הטאבלט עצמו. אוקיי, לחיצה כפולה, זה, פינץ' טו זום, תוכלו לראות את הרזולוציה. אוקיי, זה היה מבחינת הגלריה שלנו. שאולי אם אנחנו כבר פה, זה בדרך הדברים שאנחנו עושים בסוף, אבל אולי כדאי לעשות בהתחלה. עניין הבדיקות, כמובן שהמכשיר הזה מגיע עם מעבד, כמו שאמרנו, דואל קור 1.5 וזיכרון של 1 רם. הבדיקות הם דבר של מה בכך, ולכן אנחנו ניכנס, עכשיו לבדיקות ונצפה. טוב, אז מה שיש לנו כאן, יש לנו את ה-Quadrant Advance. אוקיי, תוכלו לראות תוצאה של 2623. יש לנו כאן את הלינק פק פרו עם תוצאה של 50.11, הקוואדרנט רגיל 2868, זה האנטוטו עם תוצאה של 6190. אם כבר אנחנו נוגעים בתוצאה של ה-6190, נאמר שזה מזכיר לי את העניין של הבטריה. יש לו פה סוללה של 6100 mAh, דבר שיחזיק לכם בשקט ליום עבודה, כמובן תלוי באיזה רשת אתם גולשים ובאיזה עבודה ומה התעצומות שבהם אתם משתמשים במכשיר. לכן זה לא דבר גורף, אבל זה משהו בסגנון הזה. אלה עוד דברים. זה כבר הננה מרק 2 עם תוצאה של 31.3 FPS, והננה מרק 1 עם 48.6 FPS. זה הלינקפק פרו עם 75.635. אוקיי, יש לנו כאן את הסינגל, אם אני לא טועה, 49.57. אוקיי, אלה כבר תמונות שיופיעו כמובן בסקירה הכתובה. אוקיי, כמו שאמרנו, דף הבית, אנחנו ניכנס עכשיו, אולי נראה את ה-Social Hub. שיחרנו פה חשבון של פייסבוק. תוכלי לראות פה שאנחנו לא רוצים עכשיו להתקן סטטוס. זה הדבר הראשון שהוא מבקש מכם. ותוכלו לראות כאן את הפייסבוק. אם יש לכם פה טוויטר או כל מיני דברים אחרים, תוכלו לדפדף במהירות בין כל החשבונות שלכם. שוב, אין פה איזה משהו מיוחד או שונה, זה אם תרצו לראות תמונה, לוחצים על תמונה,
והוא נכנס לתמונה. אוקיי? אין פה, שוב, תוכל לראות למטה את כל ההודעות ותגובות שיש על התמונות. זה היה ה-Social Hub. מבחינת ה-Settings ועל ה-About של המכשיר. אוקיי, תוכלו לראות את הקרנל, את האנדרואיד version 3.2, הקרנל 2.6.35.11, מקף פרף. מה עוד? אמרנו כבר שזה ה-TouchWiz UX שבא לנו פה עם, עם המכשיר הזה. מעבד, בסדר, אין פה איזה משהו מיוחד. אוקיי, זה היה ה-About על המכשיר. עוד אפס, בואו נראה אם שכחנו פה משהו. בטרם ניגע בעניין הסיכום, כמובן שיש לנו פה את האמזון קינדל שלא נרשמנו אליו, אבל אולי יש פה איזה, בואו נראה אם יש לנו פה איזה משהו. כמובן שצריכים להוריד ולהתקין, אבל גם המכשיר הזה יכול לשמש לכם בתור קורא ספרים אם תרצו, בבוקס, שנייה. אוקיי, הנה, זה הבוקס. ניכנס ותוכלו לראות עכשיו את הספר ולדפדף בין כל העמודים, בין הצ'פטרים, בין הפרקים. אוקיי, דפדוף מאוד נחמד. אני רואה שפה זום יותר. לא, כנראה שזה הגודל של המכשיר. ניתן לקרוא, זה בדיוק כמו ספר, אין פה איזה מבחינת גדלים איזה. אולי אנשים עם משקפיים יתקשו יותר. זה הבוקס. קונטקט, כמו שאמרנו קודם, זה מכשיר דור שלישי. הוא פה אוטומטית מסתכן עם פייסבוק, עם מה שאנחנו, עם מה שאנחנו רצינו. אז ככה שזה זה הקונטקט שניתן. כמובן שניתן גם להוסיף עוד אחרים אם תרצו. עוד כמה דברים ייחודיים שרצינו להציג שמצטרפים אלינו פה בממשק ה-TouchWiz UX, או לדוגמה עניין הפולס. פולס הוא דבר מאוד נחמד, הוא בעצם מאפשר לכם לראות ולהתעדכן בכל החדשות על פי נושאים. כמובן שאתם תגדירו אותם, זה הדבר הדפולטיבי. במיפו, אם תיכנסו ותתחילו להירשם לזה, תוכלו להגדיר גם אתם את הדברים שלכם. לדוגמה, פה יש לנו את, אני יודע, את גוד או את אינגאדג'ט. תוכלו לראות את כל הדברים האחרונים שיצאו על ידי לחיצה. אתם רואים את כל, את כל הכתבה עצמה. תוכלו לשתף אותה לחברים שלכם, פייסבוק, טוויטר וכן הלאה. או פשוט לשמור אותה בתור סימניה שתקובר פה בתוך המסילה הזאת. ואז תוכלו לחזור אליה מתי שתרצו. אוקיי? זה מאוד נוח, כמו שאתם יכולים לראות, אפשר לדפדף ככה בכל הסרטונים או הכתבות שמציעים לכם פה. דבר מאוד נחמד אם תרצו. עוד דבר נחמד הוא הפן ממו. אוקיי, אם אתם זוכרים בכתבה שעשינו על הנוט, אז שם הנוט נקרא נוט גם מבחינת הגודל שלו וגם מבחינת האד סטיילוס שנוסף בו. פה בעצם TouchWiz UX מביאה לנו את הדבר הזה רק בלי האד. מה שנחמד זה שהמכשיר עצמו, המסך יותר נכון, לא מחייב מגע אדם חם. זאת אומרת, עם הציפורן אתה יכול לקשקש בדיוק מה שאתה רוצה. דבר מאוד סטנדרטי, רגיל, זאת אומרת, תוכלו לדוגמה לצלם, אוקיי, לעשות פרינט סקרין למסמך שקיבלתם, לחתום פה בסוף ולרוץ עם הדבר הזה הלאה. אוקיי, אני רוצה להיכנס. עכשיו נעשה לו, לדפדף בו עוד למטה. בצורה אין פה איזה משהו, שם יהיה מגבול מבחינת האפשרויות שתוכלו לעשות פה. אמנם לא ציורי אומנים, אבל זאת אפשרות. פוטו אדיטור. אוקיי, כניסה לדוגמה סתם צילום שעשינו. אוקיי, ותוכלו לערוך את הצילום שעשיתם, לדוגמה עשרה, משחק עם הברייטנס. אוקיי, עם הבהירות של המכשיר, שמירה. אם תרצו לגזור את המסובב, לגזור. אוקיי, גם זאת היא אפשרות. ועוד כהנה וכהנה אפשרויות. אנחנו לא נשמור את זה עכשיו. או לשמור, לקחת תמונה כבר. אוקיי, אלו היו הדברים אולי הנחמדים או החידושים שיש לנו כאן במכשיר. לסיכום נאמר שיש לנו כאן מכשיר באמת אידיאלי. א', מבחינת הזיכרון שלו 1 רם, 2, מבחינת המעבד שלו 1.5, דואל קור 1.5 ג'יגה, מבחינת זוג או צמד רמקולים מאוד איכותי וחזק,
שישמיע לכם וינגן לכם את כל המוזיקה והסרטים שאתם רוצים. מבחינת המשקל, אולי, זה אולי תקלה שלי שלא ציינתי קודם, הוא 455 גרם. לא כבד להחזיק אותו בידיים למשך, גם אם זה לנסיעה ארוכה ותנודתית. דבר מאוד נוח, מכשיר באמת נהדר. אני חושב שמבחינת המידות שלו הוא גובר גם על ה-10.1. יש לנו פה גם את סמסונג גלקסי 10.1, ככה שתוכלו לראות התרשמות. אוקיי, בוא נניח את זה שנייה אחת. שמגיע אלינו עם ההניקאמפ בצורה מאוד בסיסית, ללא הטאצ'וויז. אתם יכולים לראות את הגדלים 8.9 אל מול ה-10.1. אוקיי? אבל גם ה-10.1 הוא מעט כבד, אולי קצת מסורבל לנסיעות וכאלה. 8.9 אני חושב שהוא אידיאלי. אם תרצו ויש לכם יד מספיק גדולה, אתם יכולים גם להחזיק אותו ביד אחת. לא נוח, אבל זו גם אפשרות. אם תרצו לצייר עם יד אחת ולהחזיק אותו ביד שנייה, אז גם זאת תהיה אפשרות. אנחנו שוב מראים לכם ככה את האחורה. אנחנו נסובב אותו. אוקיי? מכשיר מאוד מאוד נחמד, מאוד מהיר, חלק, לא נתקלנו בתקלות או בלגים, שגיאות או כל מיני דברים כאלה במכשיר עצמו. ראיתם את התוצאות במבחנים, תוכלו להשוות אותו למכשירים אחרים. גם כן אצלנו באתר יש מגוון רחב של מכשירים וטאבלטים שתוכלו לבדוק אחרי הסקירה ובעצם להחליט בעצמכם מה יתאים לכם. זהו, אז זאת הייתה הסקירה על הסמסונג גלקסי טאב 8.9 LTE. נקרא 4G, שככל הנראה עד סוף שנת 2012 גם יתמך בארץ בצורה מלאה מבחינת ה-4G, כמובן בלי AT&T. זהו, אז תודה שהייתם איתנו בעוד סקירה, ונתראה בסקירה הבאה.